ויהי בימי אחשוורוש, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי. ויהי אומנת אסתר בת דודו, והנערה יפת תואר וטובת מראה. יש! אסתר? אסתר? קראת לי דודי. אסתר? כן. מצאתי פתרון לבעיה שלנו. נכון שהחשברוש רוצה להשמיד אותנו. נכון. ונכון שהחשברוש לא כל כך מרוצה מבשתי בזמן האחרון. נו. אז ככה, את הולכת לארמון, עושה לחשברוש קצת חנדלך, קצת פוצי מוצי, והופ, החשברוש לא רוצה להשמיד אותנו. אוקיי, אחלה רעיון, אבל זה לא נראה לך קצת בעייתי לשלוח אותי לחשברוש. זה קצת עושה אותי... קצת מה? זונה? איך זונה? כאילו, שלא תחשוב, זה רעיון טוב, אבל זה קצת מוציא אותי, אתה יודע, זונה. איך זונה? טוב, אולי לא הבנתי. אתה רוצה שאני אהיה מחשברוש? כן. וקצת פוצי מוצי? להציל את העם. נו, אז זה כמו זונה. לא, זה לא כמו זונה. זה לא כמו זונה, זה זונה. זה לא זונה. זה כן זונה. זה לא זונה. זה כן זונה. אוח, איך זה זונה? איך זה לא זונה? אתה שולח אותי להיות עם גבר זר? כן. לך יוצא מזה משהו? בוודאי, אני מציל את עצמי ממוות. נו, אז זונה. רגע אחד, אסתר. זונה. אסתר. זונה. אסתר. שנייה. אתה רוצה שאני אהיה זונה? לא זונה. זה זונה. אני יכול להגיד מילה? המילה הזאת זה זונה. לא. אז לא. אה, אסתר, תביני טוב טוב. אם התוכנית שלנו תצליח, העם שלנו יכיר לך תודה. יכתבו עלייך שירים, יכניסו אותך לתנ"ך. וואלה יופי, דוד המלך, ירמיהו הנביא ואסתר הזונה, אחלה. לא זונה, מלכה. מלכה של זונות. לא זונה, תפו חס וחלילה זונה. את תהיה המושיעה של העם שלנו. הסיפור שלך יחיה לנצח, יחג על שמך. חג של שמחה, וילדות קטנות יחכו כל השנה לחג הזה, כדי להתחפש לאסתר. אז הם התחפשו לזונות? רק בתיכון.